תודה שחזרתם לצפות בו את סרטון שלי. אז היום אני רוצה להציג בפניכם בייביליס חדש שיש בשוק. זה השמונה 8-in-1 Complete Kerala Sapphire, שזה כאילו ספיר, צבע כחול. זה נראה ככה. הסרטון הזה הוא לא ממומן, למישהי ששואלת, החברה כן שלחה לי את המוצר הזה להתנסות. אני הולכת להגיד לכם את מה אני חושבת על המוצר הזה, אז אם בא לכם לצפות ולראות איך אני עושה גם דלדלים, וגם סקירה על הבייביליס החדש של Irresistible Me, אז תמשיכו לצפות. טוב, אז אני אתחיל בזה שזה מגיע בקופסה כזו, כתוב בזה Irresistible Me, 8-in-1, ואז רואים כאילו את מה שהולכים לקבל על האריזה. ואז כשפותחים את האריזה, זה מין אריזה כזו עם מגנט, אריזת קרטון קשיחה. פותחים את זה ואז רואים את החלק הזה, שמראים פשוט מה כל, זה נקרא barrel, מה כל... מה כל חלק עושה, איך זה נקרא, יש 13 מילימטר, פרל, שזה כאילו נראה מוזר, 25 מילימטר, שזה מתחיל קצר ואז מתארך, 25 מילימטר, 32 מילימטר, מתחיל ב-25, מסתיים ב-13 מילימטר, 19, 18 ל-9. וזה אז כזה, יש כזה הסבר כאן על מה זה עושה ותתתה. עכשיו, המכשיר עצמו מגיע בטמפרטורות של ארצות הברית, אז הטמפרטורות יהיו בפרנהייט ולא בסלזיוס. זאת אומרת שהטמפרטורה הגבוהה ביותר תהיה 450 פרנהייט, שזה מקביל ל-230 סלזיוס. זה מגיע בקייס כזה, בצבע שחור, וכשפותחים את זה זה נראה ככה. כאן בא בייביליס, שהוא נראה בעצם... ככה, אני לא אגע בזה עכשיו כי זה קצת חם, כי בדיוק עשיתי את הבייביליס, אבל זה נראה ככה, בייביליס כחול, אני פחות פן של הצבע, אבל בסדר, מי שלא אכפת לה על הצבע ואכפת לה כאילו, אתם יודעות נטו על האיכות, אחלה בייביליס, הוא מתחמם טוב ואני מרגישה שהוא לא שורף לי את השיער. אני כמובן לא עושה בייביליס כל יום. אם מישהו אומר לכם שיש בייביליס שלא שורף בכלל את השיער, אז הוא משקר לכם. כל בייביליס שורף במידה מסוימת את השיער. אני פשוט לא מגזימה עם הבייביליס, אני לא עושה כל יום את הבייביליס, וכשאני עושה, אני דואגת לשמור על השיער שלי, ואני מרגישה שבפעמים המעטות שאני עושה, זה לא שורף לי את השיער. עם זאת, אם אתם מעצבי שיער מקצועיים, אחלה בייביליס, אני יודעת שחלקכם אוהבים את הקליפס הזה, ואם לא אכפת לכם שאין פשוט לבייביליס את הקליפס ואז עבודה הרבה יותר מהירה, אז בייביליס מצוין עד כה. עכשיו אני רוצה להראות לכם מה יש בכל אחד מהתאים. אז בתא הראשון אפשר למצוא את הבייביליס הקטנצ'יק, שהוא ממש ממש קטן, זה ה-13 מילימטר. אחריו יש את הבינוני יותר, שזה ה-19 מילימטר, הוא נראה ככה. אחריו יש את זה, שזה הפנינים, לא יודעת למה זה משמש, זה סתם נראה מוזר. אחריו יש את זה, שזה ה-25 מילימטר, אחרי זה יש את זה, שזה צורה של קונוס, שזה מתחיל ב-25 מילימטר וזה מסתיים ב-13 מילימטר. ולבסוף יש לנו את זה שהוא מתחיל ב-18 מילימטר ומסתיים ב-9 מילימטר. עכשיו כל אחד מאלה אפשר להחליף ואז לקבל טלטלים שונים, צורות שונות לטלטלים. ובתא האחרון, יש עוד אחד. יש את זה, שזה מתחיל ב-13 מילימטר ומסתיים ב-25 מילימטר. ויש גם את הכפפה. שזו כפפה נגד חום, היא מגנה מחום, מישהו שהוא לא מיומן בבייביליס, אני תמיד, תמיד ממליצה לשים את הכפפה, כי הדבר הזה שורף, ואם הוא נוגע באור שלכם, אני כבר אקבל את צמרמורת מלחשוב על זה, אז מקבלים גם את הכפפה הזו, וגם מקבלים משהו שאני מאוד אוהבת, שזה הדבר הזה, שזה כביכול יושב על השולחן שלכם, או על במקלחת, או איפה שאתם עושות את הבייביליס, קצת כבד, ככה שאפשר להניח את הבייביליס על זה, בלי לחפש איפה להניח את הבייביליס כל עוד הוא חם. אז ככה בעצם הבייביליס נראה, הוא כרגע במצב של אוף, הוא עדיין מחובר לחשמל, אבל הוא לא דלוק. אתם יכולות לראות שזה בעצם כפתור ההדלקה, כפתור האמצעי. יש לכם פה את הכפתורים שבעצם מגביעים ומנמיכים את המעלות. וכדי לפתוח את הבייביליס, יש לנו פה מצב של נעילה ומצב של לפתוח. אז מסובבת פשוט למצב של פתוח ומושכת את המוט, וזה נראה ככה, ואפשר פשוט להרכיב אותו שוב. שימו לב רק שממש ממש חשוב לסגור את הבייביליס בזמן השימוש, כדי שהוא לא ישתחרר ו... הוראות בטיחות קודמות לכל.
עכשיו תראו, לדעתי הבייביליס הזה הוא טוב. בשנים האחרונות כל השוק הזה של המסלסלים ומחליקים, אני קוראת לבייביליס מסלסל כי ככה אני רגילה מילדות, אבל זה בעצם מסלסל. בקיצור, אז הם פשוט טובים, הם עושים את העבודה מצוינת, הם עושים בדיוק מה שצריך לעשות, ואני קיבלתי את הטלטלים האלה עם ה-32 מילימטר, וקיבלתי טלטלים גדולים ובריאים כמו שאני אוהבת. כמובן שאפשר לקבל מלא מלא סוגים של טלטלים, תלוי בשימוש נכון עם המוט להחלפה. אז מבחינת מה שאתם מקבלות מהמוצר, אתם מקבלות 200% מהמוצר, אתם מקבלות את הטלטלים. כמה דברים שאני אישית לא אהבתי, שלי אישית הפריעו, זה קודם כל הפלסטיק, שהפלסטיק הוא די זול. יש לי מסלסל של ניומי והפסקתי להראות אותו בערוץ כי פשוט אי אפשר להשיג אותו. מאוד מאוד קשה להשיג אותו בחול, וגם אם מזמינים אותו זה מאוד מאוד יקר, כולל המשלוח מ-Buy to USA. אז אמרתי, עזבו, אני אמצא משהו שיש לו משלוחים לארץ. אבל כאילו אם כבר משקיעים בדבר כזה אדיר, אז הייתי מצפה שלפחות הפלסטיק יהיה הרבה יותר שיר כזה, איכותי ממש. אז הפלסטיק קצת זול, גם מהצבע התבאסתי, כי אני לא בחורה של כחול, תנו לי ורוד, תנו לי זהב, תנו לי שחור, אבל טוב, גם כחול סבבה. אבל שוב, זה מבחינה קוסמטית, והעובדה שזה בפרנהייט ולא בסלזיוס, כמו שאנחנו רגילים. אבל שטויות, שוב, זה דברים קוסמטיים. בסופו של דבר, אנחנו קונים מוצרים כדי שהם יעשו עבודה מסוימת. יש כאלה שלא מתפשרים גם על המראה של המוצר הזה, אבל אני מרוצה ממנו, זה הבייביליס החדש שלי, הוא עושה את העבודה, הוא עושה לי טלטלים, ומה שאני גם שמה לב, זה שהוא מבריק אותם, מיד תוכלו לראות שאני לא שמה שום שמן בשיער, והשיער נשאר מבריק. זהו, אז מה שבעצם תקבלו, זה הבייביליס, השמונה מוטות, כפפה, את זה, ואחלה טלטלים. כשרזיסטבל מי פנו אליי וביקשו לשלוח לי את המוצר הזה, אמרתי להם סבבה, אין בעיה, תשלחו. וזה היה בדיוק בתקופה לפני חודש ההגרלות שלי, שככה רציתי וחיפשתי ספונסרים כדי לחלק מתנות, ו-Irresistible Me גם הצטרפו לחודש, שהפך להיות כבר איזה 3 חודשים שאני עושה הגרלות, אבל מה אכפת לי? כולם נהנים. אז בקיצור, Irresistible Me יעניקו לזוכה אחת את הסט השלם של 8-in-1 Complete Curler. מה שאתן צריכות לעשות יהיה כתוב למטה בתיבת המידע, אז אל תשכחו לבדוק אותה. אם למישהי בא בכל מקרה לרכוש את הבייביליס, אני אשאיר למטה קופון הנחה כדי שתוכלו לחסוך קצת כסף. אז אם בא לכם להמשיך לראות איך אני עושה את הטלטלים המושלמים האלה, שזה נראה כזה הכי ויקטוריה סיקרט כזה על המסלול, אז תמשיכו לצפות. אני לא הולכת לשים היום תוספות, אני רוצה לראות לכם איך אני עושה כזה וייב, נפח לשיער, שיראה כזה בריא וכיפי. השיער שלי כרגע זה השיער. אז אני מתחילה פשוט, אני לא מחלקת את השיער או משהו כזה. אני אגב עם החתיכה הכי גדולה, ואני לוקחת פשוט קצה אחד ומגלגלת, מסלסלת את השיער על הבייביליס כלפי חוץ. אני אישית לא משתמשת בכפפה כי אני כבר מכירה, אני מיומנת לעשות בייביליס, אבל אם אתן לא מיומנות תשתמשו בכפפה כי זה חם ואתן לא רוצות לקבל חלילה כוויות. ומשחררת ומשאירה את זה ככה להתקרר. אני לוקחת עכשיו שוב מאזורים כאילו הכי רנדומליים, אני מה זה לא משקיעה כזה. לוקחת פשוט חתיכות רנדומליות, זה לפעמים אנחנו רואים שיער כזה שהוא נראה הכי מושלם בעולם ואנחנו לא מבינים שכאילו לא השקיעו בו הרבה, ואנחנו בטוחים שהשקיעו בו מלא, אז זה המצב. תיזהרו לא להתקרב יותר מדי עם הבייביליס לקרקפת, כי זה עלול לעשות קביעה לקרקפת, ואף אחת לא עושה קביעה. בקיצור, תהיו פשוט זהירות. אני נותנת פעות לכל הצד הזה להתקרר, אני עדיין לא הולכת לפתוח
את הטלטלים. אני אעשה זריז את הצד השני, אני אראה לכם רק שתי חתיכות ממה שאני עושה. שוב, לוקחת חתיכה מכאן. ומסלסלת כלפי חוץ. ולחתיכה האחרונה, גם פה אני מסלסלת את השיער כלפי חוץ. מחבה, סופר חשוב, לא לשכוח. עכשיו, אני לא הולכת לשים ספרי בשיער, אני הולכת להשתמש בפרש דאסט של לוריאל פרופסיונל. לא, זה שמפו יבש. הוא ייתן לי פשוט קצת נפח. ועכשיו לחלק הכיפי. פשוט מנערת את השיער, פותחת את הטלטלים. וזה בעצם המראה הסופי של הטלטלים שלי, וכמובן הסקירה על הבייביליס החדש של Irresistible Me. אם אהבתם את הסרטון, אל תשכחו להשאיר לו לייק, ואם אתן עדיין לא רשומות לערוץ שלי, אז כחלק מתנאי מאוד מאוד חשוב להגרלה, אתן חייבות להיות רשומות לערוץ שלי, או שאתם פשוט ילחצו על הסאבסקרייב למטה הכפתור האדום, או שפשוט ילחצו כאן ותוכלו להירשם לערוץ שלי בלחיצה על הכפתור האדום הזה. כמובן שכל התנאים להגרלה יהיו למטה בתיבת המידע, אז תבדקו אותה. וזהו, אני אוהבת אתכם מלא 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 מלא, ונתראה בסרטון הבא. ביי!